קוראים לי יעקב פיאנקו, בנם של סנדר ויהודית ואחיו הגדול של מרדכי. נולדתי ב-1922 בלומז'ה אשר בפולין. בתור ילד למדתי בבית ספר העברי בעיר עד כיתה ד' בערך. אז עברתי לבית ספר עממי, ששם השפה הייתה הולנית. לאחר מכן בגיל 14 עברתי לגימנסיה, גם היא הייתה פולנית. אך היו בה יהודים רבים, שם למדתי עד כיתה י' ואז עליתי לארץ ישראל. אבא סנדר פיאנקו היה סוחר בעל חנות גדולה של צבעים. הוא היה עושה הרבה דברים כימיים לבד. זאת הייתה חנות אנגרו, כלומר סיטונאות. אמא יהודית פיאנקו גם עזרה לחנות. הייתה לנו בבית עוזרת שהיא הייתה מטפלת באוכל, בניקיון, הכל. אמא נפטרה בגיל 37 כשהייתי בן 15. היא חלתה בדלקת קרום המוח ואבא לקח אותה לוורשה לטיפול והניתוח לא הצליח. הלוויה שהייתה לה הייתה הלוויה גדולה מכיוון שהיא הייתה אדם חשוב בקהילה היהודית. היא עזרה הרבה אנשים. כשהייתי ילד התעסקתי בספורט, הייתי שייך למכבי בתיכון, היינו משחקים כדורסל. אחרי לימודים הייתה לנו קבוצת כדורגל שהיינו משחקים יחד. בעיר שלנו היה אצטדיון גדול ושם היה לנו מורה פולני שלימד אותנו הרבה דברים בהתעמלות ובמשחקים. הייתה גם קבוצה של ילדים שהיינו נפגשים פעם בשבוע בבית של חבר ומדברים על ארץ ישראל. בעקבות הקבוצה הזו הצטרפתי לשומר הצעיר והחלטתי לעלות לארץ. מכיוון שבפולין האנטישמיות הייתה גדולה, בשנת 38 אנירת הסול החליטה להוציא קבוצות נוער מכל תנועות הנוער שידעו עברית ולהעלות אותם לארץ ישראל. אני נרשמתי, והיות שלמדנו וידעתי עברית, החליטו להעלות אותי לארץ כשהייתי בן 16. הייתי במחנה הכנה לעליית במשך כמה שבועות. בספינה היו ילדים מכל תנועות הנוער אשר הגיעו יחד לארץ ישראל, וכאשר הגענו לארץ התפצלנו ליישובים של תנועות שמהן הגענו. אל משמר העמק הגעתי עם מכונית משוריינת, מכיוון שבארץ היו מוראות באותה תקופה. שם עברנו הכשרה לעבודה חקלאית ושיעורים נוספים. לאחר שסיימנו את ההכשרה, אני והכיתה שלי עברנו לניר דוד לעזור בהקמת היישוב, מכיוון שהיה להם מחסור בידיים עובדות, לאחר מכן למזרע. מכיוון שבבית זרע היה מחסור בידיים עובדות, עברנו לשם והתקבלנו כחברים בקיבוץ. בית זרע נמצא בעמק הירדן והוא קיים עד היום. בקיבוץ הכרתי גם את אשתי לעתיד, חביבה, בשנת 1946. חביבה נולדה ב-26 בעיר שבלי שבליטה לרפאל וביילה חייתי. היו לה 4 אחיות ואח, לאה, חנה, אסתר ומרדכי. כאשר הייתה בת 16 הגרמנים פלשו לליטא וכל המשפחתה נכנסה לגטו. אחיה ברח אל הצד הרוסי כאשר הגרמנים פלשו לליטא והצטרף אל הצבא האדום. נעלמו עקבותיו, אבל הוא כנראה נהרג בלחימה. אביה נפטר בגטו בתשישות.
חביבה ואחיותיה, עמם נשארו יחדיו לאורך כל תקופת המלחמה, ולא הופרדו. הם עברו מחנות עבודה בהם הם יצרו כדורים ונשקים נוספים לנאצים בכפייה. לקראת סוף המלחמה, כאשר הרוסים התחילו להתקדם אל עבר ליטא, הגרמנים התחילו להצעיד אותן אל עבר גרמניה. הן לא הגיעו ליעדן והן שוחררו על ידי הצבא הרוסי. לאחר השחרור הן רצו לחזור לשבלי, אבל היה קצין רוסי יהודי שמר להם כי כבר אין להם מה לחפש שם. על כן הן הסתובבו ברחבי אירופה במשך כמה חודשים, והם הצליחו לעלות לארץ בעלייה בלתי לגלית באונייה השנייה שהצליחה להגיע לארץ ישראל בלי להתאפס. לאחר שהגיעו לארץ, באותו הלילה הם נשלחו לקיבוץ. למחרת פיזרו את העולים בין הקיבוצים, ואת חביבה ואחיותיה ועימן העבירו לבית זרע. לאחר הכרזה על מדינת ישראל באום, עברנו אימונים מטעם ההגנה על מנת להקים את צה"ל. אני וחברי היינו בין המקימים של חטיבת גולני. אני הייתי בגדוד 12 והיינו בהתחלה בעיקר בעין גב, וכבשנו את טבריה שהייתה בידי ערבים. אחרי שעזבנו את עין גב, כשפרצו המוראות, עברנו לכפר תבור ומשם הגענו לסג'רה. שם הגענו על כביש חיפה טבריה, וכך היינו עוברים כל פעם למקום אחר. כשפרצה המלחמה ב-15/5, אנחנו התחלנו להתארגן לאט לאט, כבשנו עוד אזורים כמו את הגליל התחתון וגם חלק מהגליל העליון. ועד ינואר 49 חלק מהגדוד השתתף במבצע כיבוש אילת. אחרי שכבשנו את אילת עברנו לג'וליס, שם היינו עד השחרור. אני השתחררתי מהצבא ביולי 49. גם חביבה הייתה בצבא בזמן המלחמה בתור פקידה. אחרי הצבא עברתי לתל אביב, ופה למדתי ברזלאות, וכמה חודשים עבדתי בזה. עד שנפסקה העבודה, בעקבות זאת עברתי לחיפה. בחיפה המשכתי לעבוד בתור ברזלן, ובנובמבר 49 עברתי לעבוד בנמל חיפה. כשהתחלתי לעבוד בנמל, לא ידעתי את המקצוע, ועל כן לקחתי לי זמן ללמוד, אבל לאט לאט עברתי לעבוד כמחסנאי ואחר כך אחראי על קטע, וכך התקדמתי עד שנהפכתי למנהל מחסן. באותו הזמן חביבה הייתה בתל אביב. התחתנו בינואר 1950 ועברנו לגור ביחד בחיפה. היה קשה מאוד למצוא מקום מגורים בחיפה. גרנו בבית של ערבים, ושם נולד לנו הילד הראשון בשנת 51, אלכס. אשתי עבדה שנה בתור פקידה בחיל הנדסה, והיא הפסיקה בעקבות לידתו של אלכס. אחרי 4 שנים התחילו לבנות שיכונים, ואני הצלחתי להיכנס לרשימה, אחרי שלקחתי הלוואה מהבנק אל שיכון קריית אליעזר. שם נולדה לנו בת ב-55 בילהה. היות והדירה בקריית אליעזר הייתה קטנה, התחלנו לחפש משהו יותר גדול. התחילו לבנות בכרמל הצרפתי שיכון, שגם בעזרת הלוואה מהבנק עברנו ב-64 לדירה של 3.5 חדר. זה היה מקום מאוד יפה ונחמד. כאשר בילה גמרה את הצבא,
היא התחילה ללמוד בטכניון. בטכניון היא הכירה את בעלה לעתיד, אבי בנדלסון, ששניהם למדו מדעי המחשב. הם התחתנו בשנת 1980 ונולדו להם 3 ילדים, עינת, רועי ויובל. לאחר 32 שנים, בשנת 81, יצאתי לפנסיה מהנמל. לאחר מכן עבדתי בבנק לאומי. עבדתי בתור אלחוטאי בסידור של תיקיות. אחרי 5 שנים פיטרו את כל הפנסיונרים שעבדו בבנקים כי לא הייתה עבודה. מאז התחלנו לעשות התעמלות, שחייה ועוד כל מיני דברים ביחד עם חברים שעזבו יחד איתי. היינו נפגשים בחוף 3-4 פעמים בשבוע. אחרי 55 שנות נישואין, ב-2005 נפטרה חביבה שהיא בגיל 79. לפני כ4 חודשים נולדה לי נינה חדשה בשם רוני, והשנה חגגתי את יום הולדתי ה-90.